מה זה? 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 מה המשימה היא לצוגן, קראתי איפה הפנימי שלך וכמה שיש לך לתרום לחברה. בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו. את ללא ספק ידע מלאת נתינה, אז הראיתי מוכרות דרך הקטנה, אתה תתליפך ובכל זאת. חוקר, המשימה הראשונה שלך תהיה לבחור גוף, לא את רוצה לתרום את הכסף של תרוויחי. חוקר משימה, את הכסף אתה תאספי בעזרת הטיפור לימוד ריקוד שתעשי לבנות שונות. על כל איפור או ריקוד שתלמדי, תקבלים איתנו 5 שקל, אותם תאספי לתרומה. את יכולה לעשות לכל ילדה, את יכולה לעשות לכל ילדה רק פעם אחת, ולא לחזור על אותה ילדה פעמיים. אחרי שסיימת את האיפור או עזרה בריקוד, הולך לעלות את זה לאינסטגרם, רוצה אותי ואת אבא, ולכתוב למרות לה בקבוצה של אופי. כאשר תאספי מספיק כסף, תוכלו לבחור למי את רוצה לתרום. אומייגאד. היא מחבקת אותי. בהצלחה. זה המסע.